מי היה מאמין שאפשר לעשות יום טיול רומנטי בבירה בלי פקקים וחניה? אז למטייל התגרו אותי לדאוג לבייביסיטר ולצאת לדייט זוגי בירושלים בתחבורה ציבורית. וזה רק כי הם יודעים שביני לבין תחבורה ציבורית אין שום קשר. כמובן שהסכמתי, לקחתי את שלום ויצאנו לדרך. אז שמרו לכם לוז ליום טיול מושלם בבירה. רכבת מתל אביב לירושלים ב-40 דקות עם זמן איכות בלי עצבים וישר לרכבת הקלה לתחנה הראשונה. פותחים את הבוקר בשוק. פתחנו את היום בסיור טעימות עצמאי במקום הכי צבעוני וטעים שיש. התחלנו בקפה, בשוק קפה, והמשכנו למופלטת נונה, מלאוח בג'חנון בר ואוניגירי ביפני, שהיו פשוט חלום. משם לקחנו רכבת לתחנת העירייה והגענו לפריז פינת מגדל דוד עם ברנץ' מפנק בקפה מגדל השייך לקבוצה השווה של הרים בייקרי. ואם אנחנו כבר כאן, איך אפשר בלי ביקור במוזיאון מגדל דוד המרתק, שהחזיר אותנו אחורה בזמן עם שילוב של מיצגים אינטראקטיביים כיפים. תחנה הבאה ירדנו בשבטי ישראל, עם עצירה במוזיאון על התפר המציג אומנות עכשווית. משם המשכנו לשוטט בעיר העתיקה בין החנויות, הריחות והצבעים, ולקינוח ארוחת ערב רומנטית באחת המסעדות הוותיקות והטעימות בעיר, שהפכה לקשרה, הדולפין ים. ותעשו לי טובה, אל תפספסו את הלברק תנור אבן שהיה וואו. עוד פרטים בתיאור, תעקבו שלא תפספסו.